ברוכים הבאים לארט נובה, גלריה, סטודיו של אומנות רכה, ציורים רכים. פה אנחנו עושים את הציורים הרכים, בעצם ציור בטקסטיל. הטכניקה הזאת מאפשרת לי ליצור בדים מסיבים צבעונים סינתטיים, שאיתם למעשה אני יוצר את התמונה שלי. זה במקום המכחול והצבע האקריל שבדרך כלל אני עובד איתם. וככה בעצם אני יוצר את העבודה על ידי הנחה ותחיסה של הסיב לתוך עצמו. כשאני גומר את היצירה, אני מביא אותו למין מכונה, מין needle punch machine, שבנוי מהמילה מחט, שלמעשה דוקר ומשטיח את כל העבודה הזאת, והופך אותו למרקם אחד, שזה בעצם הציור. מרקם אחד שמאוד קל לתחזק, מאוד קל לתלות על הקיר, ומרהיב מאוד בצבע, גם מקבל תאורה מאוד יפה, גם בולם אקוסטי, הם גם יכולים לשבת על קיר עגול. אנחנו מגיעים לגדלים עצומים איתם. אחת העבודות שעשינו בעבר היה קרוב ל-22 מטר לגובה על 2 מטר רוחב. העבודות האלה מגוונות מאוד. אני יוצר הרבה מהם מכל מיני סקיצות וציורים שהם יושבים על נושאים שמעניינים אותי. אנחנו גם עושים הרבה הזמנות, מין אומנות שאנשים מזמינים, ארכיטקטים, מעצבים, גם אנשים פרטיים שיש להם צורך באיזשהו צורה, איזשהו קטם של צבע, ציור, משהו שייתן את, את האופי והשמחה בבית. זה אנחנו מסוגלים לעשות, יש לנו הרבה אופציות. בארט נובה חשוב לנו מאוד שהתמונה תתאים לדרישות הלקוח ולעיצוב החלל. ארט נובה מסייעת ללקוח ליצור תמונה ייחודית בשיתוף פעולה מלא עם האומן. מצפים לראותכם באחת מהגלריות שלנו, בסטודיו בבית נקופה, בירושלים, ביפו ובקסריה. תודה רבה, להתראות.